שלום, מה נשמע? זה ישראל נתן. זה נחמן הצדיק. נחמן, אתה מחייך רגיל? כן. יופי. תסתכלו לכאן למצלמה. פה זה המצלמה. אתם רואים? רואים? יופי. אז עכשיו אני אשאל אתכם שאלות. מה על טעויות? משלמים על טעויות. ואם עכשיו מי שעשה את הטעות הוא נגיד אבא, נגיד, אז הוא גם משלם? אני שואל באמת, לא עכשיו בגלל שהאבא פה. כן. אם נגיד בן אדם אבא, נגיד, עשה טעות, אז הוא גם משלם עליה? כן. ואתה בטוח שכן? אולי רק ילדים משלמים על טעויות? אני אומרת, לא. שלא? הילדים כן. ואבא לא משלם על טעויות? לא. אבל אם נגיד אבא עשה משהו לא בסדר, אז הוא כן משלם. אז הוא צריך גם לשלם על טעויות, נכון? נכון. ואם נגיד יש איזה רב חשוב, גדול, שכולם חושבים שהוא צדיק והוא מפורסם, וממש כולם רועדים ממנו ומכבדים אותו, אז מה אתה אומר, נחמן? אז אם הוא עושה טעויות, אז על טעויות משלמים? כן. אבל כן. הוא צדיק. הוא מפורסם. כולם חושבים שהוא איש האלוקים, הקדוש והנורא. מה אתה אומר? שהוא גם ישלם. למה, למה, למה שהוא גם ישלם אם הוא צדיק, אם הוא מפורסם? כי הוא עשה טעויות, אז הוא צריך לשלם גם. כי על טעויות? משלמים. עכשיו, כתוב שהשם אומר שהוא לא נושא פנים לאיש. אתה יודע מה זה, נחמן? לא. לא נושא פנים לאיש, זה אומר שהוא... ישראל, מה זה לא נושא פנים לאיש? לא יודע. לא נושא פנים לאיש, זה שהשם הוא לא מפחד מאף אחד. השם הוא לא עושה עכשיו, מה, אתה כזה מפורסם וכולם חושבים שאתה כזה קדוש, אז עכשיו אולי יעשו לך הנחות אם נגיד היית שקרן או אם היית גנב וכולם חושבים שאתה היית צדיק. אז השם אומר, אני לא נושא פנים לאיש, אני לא עושה הנחות, אני לא עכשיו יעשה לך כבוד ויעשה לך כפיים בגלל שאתה היית מפורסם, אלא על כל הטעויות שלך, מה? משלם. לשלם. ואם בן אדם הוא עכשיו... משלם בכסף? משלמים רק בכסף? לא, לא משלמים רק בכסף. משלמים בהרבה דרכים. גם ביוקר. גם ביוקר, גם בכסף. הפסוק נחמן אומר, סוף דבר, שבסופו של דבר, הכל נשמע. כולם ישמעו את הכל. את האלוהים יראה. אוי, שרוליק, אתה אוכל את כל הלייקים. אתה אוכל לנו את הלייקים, אל תאכל את הלייקים. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אז אומרים לנו שמה יהיה בסוף, נחמן? שהכל יישמע. מה זה אומר שהכל יישמע? שאי אפשר מה להסתיר? את הטעויות אי אפשר להסתיר. כי הכל יישמע. ואז מה התורה ממליצה לנו? מה התורה אומרת לנו שיהיה? שהיא ממליצה לנו? את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, שצריך לפחד מהאלוקים, שצריך להאמין בשם, ולא לחשוב שבגלל שאתה איזה אבא או איזה רב או איזה מפורסם של דמיונות, אז שאתה לא תשלם. כי על טעויות... משלמים. משלמים בכסף ומשלמים ביוקר. נכון? כן. יופי, אז עכשיו ישראל תגיד לכולם שיהיה להם חיים טובים ומאושרים, ושלא יעשו פדיחות. שיהיה לכם חיים טובים. ואל תעשו פדיחות. ואל תעשו פדיחות וטעויות. כי נחמן מה? כי על הכל משלמים. על טעויות משלמים. עוד סרטון. ביי ביי. Hello. Bye bye. World. For more, please visit emuna.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.